מצרפים אלינו את דוקטור יונתן פרימן, מומחה ליחסים בינלאומיים, האוניברסיטה העברית, ירושלים. שלום, בוקר טוב, דוקטור פרימן. שלום, בוקר טוב, אופיר. לגיטימי? כן. כן. מדובר פה על מלחמת עולם. אולי המלחמה הראשונה שישראל משתתפת בה מבחינת העולם. יש פה איום גם עלינו, גם על מדינות אחרות. בשלב הזה של קמפיין החיסונים, ישראל במצב יותר טוב מהמון מדינות, ואנחנו גם רואים נכון לעזור לחברים קרובים, כמו הונדורס, צ'כיה, הונגריה, כן. וגם לעזור לגורמים שאולי נמצאים לידינו, מאחר והמשך התפשטות של הנגיף שם, זה גם יכול להשפיע בריאותית. לגמרי. יש איזשהו, בסוף, אני חוזר לשאלה ששאלתי את טל, שאתה קורא בכל מיני, לא משנה, הייתה כתבה לדעתי לפני שבועיים בבלומברג, ויש עוד מצקצקנים שונים שבאים ואומרים, חברים, אתם מנסים להשיג חיסונים, זה אחלה, לכם, לאזרחים שלכם, כל מדינה עושה את המלחמה הזה, אתם החלטתם לשלם על זה גם יותר מהשוק, ממחיר השוק, זה אחלה, אבל בסוף בסוף, שוב אני חוזר על זה, משאב עולמי, אתם לא יכולים לנצח על כל הדבר הזה כשאתם מצליחים לשים. יש בכך בכלל איזושהי טענה הגיונית בעיניך? תראה, בסוף יש פה כמה סבבים במבחת הנגיף הזה, ששוב, אנחנו לא מכירים עד עכשיו בצורה מלאה איך הוא עובד, איך הוא הורג. אם אתה זוכר, והמאזינים בטח זוכרים, גם בהתחלה היה את העניין של הציוד הרפואי, שהיו מדינות ומסכות, אתה בטח זוכר פה בארץ, לא היה מספיק מסכות, והיו נכון, פה מדינות עם נכון. מלא ציוד. ואגב, יש מדינות היום, שעד עכשיו יש שם חוקים שאוסרים על ייצוא של ציוד רפואי, של מיגון לצוותים רפואיים, של מכונות הנשמה, של אפילו מסכות אבח. עד עכשיו ברוסיה יש שם חוק שמונע את הייצוא. אז יש פה בסוף כל מיני סבבים של התפתחויות מבחינת הלחימה בנגיף. אם זה עכשיו החיסון, אני כבר אומר לך שיכול להיות בעתיד, אפילו עתיד הקרוב, שיהיה פה אפילו דיון על מדינות שיגידו, אין בעיה, מי שמחוסן יכול להיכנס אלינו, אבל רק עם החיסון הספציפי הזה. זאת אומרת, רק עם פייזר אתה נכנס, נגיד באזורים היותר פרו-אמריקנים, וחיסון רוסי-סיני אולי באזורים אחרים. אז זה משהו שלא מפתיע, ואנחנו אולי גם נראה עוד התפתחות בהמשך. אוקיי. דוקטור יונתן פרימן, מומחה ליחסים בינלאומיים מהאוניברסיטה העברית בירושלים. תודה רבה. תודה רבה, יום שקט. יום טוב, להתראות. אנחנו עושים...